אנחנו נמצאים ביום האחרון, ביום של הסיום, ביום סקוטה לראשי, ביום נשק, ביום שאנחנו נושקים את הסיום עם ההתחלה. ברוך השם, מודה אני לפניך ששמת חלקי מיושבי בית המדרש. רבי נחוניה בן הקנה היה תנא קדוש, ורבי נחוניה בן הקנה אומר, מכל מה שיש לו להגיד בא לבית המדרש, יושב והוגה בתורה, מחדש חידושים, מוציא דינים הלכה למעשה. ומה רבי נחוניה בן הקנה אמר? מודה אני לפניך שמה? שאני מחדש דינים, שאני כתוב במשנה, שיזכרו אותי לעולם, שיש לי איזה מצבה. זה מה שרבי נחוניה בן הקנה אמר. מודה אני לפניך ששמת חלקי מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקי מיושבי קרנות. אם יש לי מה להודות לקדוש ברוך הוא, זה מה שיש לי להודות, שאני בא ויושב ולומד, זה מה שיש לי להודות. לא משנה כמה פעמים יכתבו אותי במשנה, אם יכתבו אותי או לא יכתבו, זה כבר לא מעניין אותי. ששמת חלקי מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקי מיושבי קרנות. ברוך השם, כולם, כל אחד שפה יושב ומגיע קבוע על השיעור, הוא חתן הערב, הוא חתן השמחה, שיושב וקובע עיתים ומגיע כל יום. וזה לא פשוט, זה לא קל. אפשר לשאול את הגברת בבית כמה זה לא קל כשעוזבים את הבית, וצריך לפעמים לצאת לאיזה אירוע, וצריך לצאת לאיזה קשקוש ואיזה מסעדה ואיזה בטיח, וצריך את הצומי הזה, כן, נכון? והיא מבטרת, והיא אומרת לו תלך ללמוד תורה, והוא בא ויושב ולומד, חצי מבין, שלושת רבעי לא מבין, או שלושת רבעי מבין, רבע לא, וכן על זה הדרך, וכל כיוצא בזה. וכל אחד שיושב ולומד, אבל צריך לדעת, שמת חלקי מיושבי בית המדרש, יש לי חלק מיושבי בית המדרש, זה לא משנה כמה אני מבין, אני קשור לבית המדרש. אדם שהוא קשור לבית המדרש, ואדם שלא קשור לבית המדרש, זה שמיים וארץ, זה לא אותו דבר. אדם שקשור לבית המדרש, אז הוא מבין, יש בית מדרש ויש תורה. תורה זה לא סתם, תורה זה מלשון הוראה. הוראה, התורה מורה לנו את הדרך, מה אנחנו עושים, זה תורה. התורה אומרת לנו מה לעשות. היה איזה בן אדם אחד, ראה כמה בחורי ישיבות יוצאים עם ספרים ביד, אז אמר להם מה זה? אמרו לו זה גמרא. אמר להם גמרא מה? אמרו לו גמרא, תלמוד בבלי. אמר להם מה? זה כתוב פה בתלמוד בבלי, כתוב כל מה שאנחנו צריכים לעשות. יש הלכות שבת, יש הלכות הלכות כתובות, יש הלכות פסח, הלכות הרבה הלכות יש. אמר להם אני הלכות חגיגה. אמר להם אני, עזבו אותי, אני עושה מה שאני רוצה, מה שבא לי אני רוצה, מה שבא לי אני עושה. אז אמרו לו, תגיד לי, יצא לך פעם שאתה יכול, שאתה רוצה לעשות משהו ואתה לא עושה? יצא לך לעשות פעם כזה דבר? שאתה רוצה לעשות משהו ואתה לא עושה? אתה אומר שמה שאתה רוצה אתה עושה, תשמעו זה דבר גדול. אתה אומר שאתה עושה מה שבא לך אתה עושה. יצא לך פעם לעשות שאתה רוצה משהו ואתה לא עושה אותו? אנחנו לומדים את זה. אנחנו לא בהמות, אנחנו לא פרות. פרה בא לה לאכול חציר, היא אוכלת. פרה בא לה לשתות יאי, במים היא שותה. בא לה לרבוץ, היא שותה. לרבוץ, היא רובצת. אנחנו לומדים, התורה מלמדת אותנו שיש, גם אם יש לבן אדם איזה רצון, אבל אם זה לא עולה בקנה אחד עם רצון התורה, עם רצון השם, אז אנחנו לא עושים. זה אומרים, מותר האדם מן הבהמה, אין. מה ההבדל שיש בין האדם לבין הבהמה? אין. לא. בהמה, היא לא יודעת להגיד לעצמה לא. מה שבא לה היא עושה. בא לה לברוח, עכשיו מערפת היא תברח. בן אדם, בא לו לעשות השם ישמור איזה עבירה. לא. השם אמר אסור. זה האדם, זה המותר של הבן אדם. אם בן אדם עושה מה שבא לו, אז אין הבדל בינו לבין החתולה. רק שהחתולה מגיעה רק לצפרדע, והוא מגיע גם לקינים ערוב. זה ההבדל. אבל אין הבדל בינו לבינה. אבל האדם יודע להגיד לעצמו לא, זה מותר האדם מן הבהמה אין. וזה רבי נחוניה בן הקנה אמר, מודה אני לפניך ששמת חלקי מיושבי בית המדרש. אני קשור פה לבית המדרש, אני יודע, יש הלכות, יש קורבנות, נכון, חי, יש גזרות, יש לפעמים דברים שאני לא מבין. מה, חכמים אמרו איזה גזרה, לא נכנס לי בראש, אבל חכמים אמרו, אני מוריד את הראש, אני מבין שיש מעליי. זה חכמים. ברוך השם, זכינו, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, צריך לדעת שזו זכות גדולה.
זכות גדולה, אני הרבה פעמים מתבונן לזה לעצמי, אני אומר, תראה, יש כל כך הרבה אנשים בעולם. ברוך השם, יש הרבה יהודים טובים, שהם קובעים תורה, קובעים, באים, שומעים, שיעורים כל יום, ברוך השם. אבל יש הרבה אנשים שהם רחוקים בכלל, הם לא יודעים בכלל מה זה תורה ומצוות. הייתי לפני איזה חודש וחצי באיזה יישוב בצפון, בשבת. אנשים רחוקים מאוד, אנשים שלא יודעים כלום, כלום, כלום לא יודעים. מניין לקריאת מגילה אין להם, כלום אין להם. אנשים שרחוקים, אתה חוזר משם ואתה מביא, אתה מגיע לבית, אתה אומר, ריבונו של עולם, זכיתי בלוטו. יש לי מניין לקריאת מגילה? יש לי מניין כל יום שאני מתפלל שחרית מנחה ערבית? יש לי שיעור תורה כל יום? תרקוד! זה לא מובן מאליו, הנה הוא עושה כן בראש. לא צריך לגוע עד הצפון, יש גם בדרום, מגבול מצרים. מי שרוצה בית, הוא יסדר לו. מה שתרצה. ברוך השם. זה לא החוכמה, זה שקל. זה שקל, קל לבוא לשיעור, קל, מבינים, זה סוגיות של אמר רבי עזר, אמר רבי חנינה, תלמידי החכמים רבים שלום בעולם. אין מה להבין בזה, תלמידי החכמים רבים שלום. בוא נראה אותך מפצח את הראש, עכשיו מזבח, מקבל תומה, לא מקבל תומה, יש ציפוי, אין ציפוי. למה הביטול, הציפוי בטל או הציפוי לא בטל? משניות, עכשיו תכניס לי את הראש עכשיו למסכת כלים, תפצח את הראש. זה החוכמה עכשיו, עכשיו זה החוכמה. צריך לדעת שאצל הקדוש ברוך הוא זה לא נמדד אם אתה בא 3/4 שעה או שאתה לומד 10 שעות. אצל הקדוש ברוך הוא סופר את האיכות, כמה עמל ויגיעה השקעת פה בשביל להגיע לזה. אם השקעת עמל, אז הקדוש ברוך הוא את ה3/4 שעה הזאת הוא יחשיב לך את זה 10 שעות. אצל הקדוש ברוך הוא הכל נמדד באיכות. כשפרעו נפגש עם יעקב אבינו, אז יעקב אבינו שואל, כמה ימי שני חייך? כתוב שפרעו ראה את יעקב, חשב שזה אברהם אבינו. ראה אותו עם זקן לבן. אמר לו, תגיד לי, בן כמה אתה? טוב, חוץ מזה, זה סתם איזה ראש מצרי, זה ראש דלעת. זה השאלה הראשונה שיש לך. מאיר, השאלה הראשונה ששאלתי אותך כשראיתי אותך זה בן כמה אתה? מי שואל שאלה כזאת? מה אכפת לי בן כמה אתה? הוא מחייך יפה, אני אומר לו שלום. מה זה מעניין אותי בן כמה הוא? אבל פרעו ראש דלעת. טוב. שואל את יעקב אבינו, בן כמה אתה? ויעקב אבינו, אבל תשימו לב, מה שפרעו אמר לא מעניין אותנו, אבל מה שיעקב עבר, אמר, יעקב בחיר האבות, רגל רביעי במרכבה, אתה שומע, יעקב אבינו, רגל רביעי במרכבה. מה יעקב אבינו אומר לפרעו? או, מי ביקש ממך להספיד? מעט ורעים. תגיד לו, בן כמה אתה? בן 130. מה אתה אומר מעט ורעים? היו ימי שני חיי ולא השיגו את שני ימי אבותיי בימי מגורי. מי ביקש ממך את כל ההספידים האלה? אחרי 147 יספידו אותך יעקב אבינו. אבל מי ביקש מיעקב אבינו להספיד אותו? תשמעו ואורת עצום. יעקב, פרעו ראה את יעקב. שופרי יעקב אבינו, הגמרא אומרת במסכת מגילה, היופי של יעקב אבינו זה לא יופי כמו שאנחנו מתלהבים, איזה יופי קשקוש. יופי, היופי הרוחני האמיתי של יעקב אבינו, כמו היופי של אדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. יעקב אבינו בחיר האבות, המובחר שבאבות. היופי שלו, כמו היופי של אדם הראשון. פרעה ראה את יעקב אבינו, הוא רואה את אדם הראשון מול העיניים, הוא רואה את אדם הראשון, הוא רואה את יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, והוא שואל אותו, תגיד לי בן כמה אתה? אתה בטח בן 1,000. בן 1,000 אתה. איך אדם יכול להגיע למדרגה כזאת? אומר לו יעקב, מעט, אני קצת, אבל רעים, עם קשיים, קשה לי, אבל עם הקשיים, עם הצרות של יוסף, עם הצרות של דינה, עם הצרות של עשיו, עם הצרות של לבן, התגברתי על הכל והגעתי למה שהגעתי. תדע לך, בן אדם עם קצת אבל קשה יכול להגיע, יכול להשיג לגבעים מה שאחרים באלף שנים לא יכולים להכיל. זה בן אדם שקשה לו, אבל הוא בא. הוא בא, תדע לך, 3/4 שעה הזאת שאתה יושב פה, זה שווה 10 שעות ביממה בעיני הקדוש ברוך הוא, זה לא שווה 3/4 שעה. בן אדם צריך להעריך את ה3/4 שעה הזאת שהוא יושב, את השעה הזאת שהוא יושב, כמו מרגלית שלא תסולה בפז. רב שלום שבדרון היה משגיח בישיבת חברון. רב שלום שבדרון היה משגיח, קרא פעם
שהוא תפס איזה בחור, היה איזה בחור, היה איזה משחק כדורגל, והבחור היה משוגע על כדורגל, אמר אני חייב ללכת לראות את המשחק. הוא תפס את הבחור במסדרון, והוא רואה אותו, והבחור תפס אותו על חם. אומר לו, תגיד לי לאיפה אתה הולך? הבחור פחד לי, התבייש לב לשקר. אמר לו הרב, אני חייב להגיד, אני אוהב כדורגל, אין מה לעשות, אני אוהב. היה לי איזה עובד קורדי בישיבה, קורדי זקן, כשהייתי בחור בישיבה לפני 20 שנה, היה שם איזה עובד קורדי. היה משוגע על מכבי, אני לא יודע מה זה קאבי, יש בירה מכבי, אבל אני לא יודע מה. מי כמוך בעלים השם, יופי. ברוך יודע, יענו הוא לא יודע. לא משנה. בכל אופן, הוא אמר לי אז, אני תורם את כל הכספים שלי, צדקות שלי, אני תורם למכבי. טוב רחמנות עליו, מה זה ראש קורדי? יפה. בכל אופן, אז הוא אומר לרב שלום שבדרון, אומר לו הרב, אני רוצה להגיד לרב, מה לעשות? אני אוהב כדורגל, אני אוהב לראות, לראות, תכניס, רץ, רץ, אני אוהב לראות. אז הוא עשה עוד, שיחק, כאילו, אני לא יודע מה זה. אז אומר לו, תסביר לי, מה זה? אומר לו, מה הרב לא יודע מה זה כדורגל? אומר לו, לא, תסביר לי. אומר לו, הרב, הרב לא יודע מה זה, אבל אני אסביר לרב. יושבי, זה שני שערים, יש שוער שם ויש שוער שם, ויש שחקנים, ויש אלה שהם קדימה, ויש אחורה, ויש וזה המשחק, זה הוא צריך להכניס, והוא צריך לזה, וככה זה עובד. אז הוא אומר לו, נו, אז מה הבעיה? בוא נלך עכשיו, אני ואתה, ונכניס את הכל, נכניס את הכדור לשער. אומר לו, לא, הרב לא מבין. כל החוכמה זה שיש שוער, והוא לא רוצה לתת לך להכניס, ואתה תכניס, ואז כולם יצעקו וימחאו כפיים גול. אמר לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. כל המשחק זה שיש לך מפריעים, ושיש לך מתנגדים, ובכל זאת אתה תכניס את הגול, ואתה תבוא לשיעור. זה המשחק. אם הכל זורח כמו ירח באמצע החודש, אז מה המשחק? אם אתה מרגיש שאין לך שום מפריעים, ואף אחד לא מפריע לך לבוא לשיעור, ואף אחד לא מפריע לך לקיים את המצוות, אז מה? אז מה אתה פה? כל הקטע, כל המשחק זה שיש לך מפריעים. ואני מסיים. היה היה בי באשדוד לפני 6 שנים נפטר הרב פנחס שרייבר, אחד מהגאונים הגדולים. הוא ניצול שואה, הוא עלה לפה בתור בחור, עלה לפה בתור בחור, אתה שומע, עלה בתור בחור בן 12-13, ושמו אותו באחד הקיבוצים, הוא עלה בלי ההורים שלו, שמו אותו באחד הקיבוצים. יום אחד החליטו בקיבוץ, לוקחים אותם לטיול בכותל המערבי, קיבוץ חילוני, קיבוץ השומר הצעיר, השם ישמור, אוכלים חזיר בכיפור. הוא הגיע לכותל המערבי, הוא היה גדל בבית שספוג תורה, הוא לא מצא את עצמו, אבל הקיבוצים היו גדורים, אין יוצא ואין בא, זהו, שמו אותך פה, תתקע. הוא הגיע לכותל המערבי, הוא ראה בחורי ישיבה, ראה שני בחורים מישיבת חברון בירושלים. הוא עזב את המדריך ורץ אליהם, אמר להם, תצילו אותי, תקחו אותי איתכם. ראה בחורים שלבושים עם כיפה שחורה, אמר להם, תצילו אותי, תקחו אותי איתכם. אמרו לו, מי אתה? מאיפה באת? אז הוא אמר להם, אני באתי מהקיבוץ הזה והזה. אז הם אמרו לו, ומי אמר שאתה באמת יודע? אולי אתה סתם מספר לנו סיפורים. אז הוא אמר להם, תבחנו אותי, על כל שולחן ערוך יורד דעה חלק ב' בעל פה. עכשיו תבחנו אותי. אז הם אמרו לו, מה לך ולזה? אז הוא אמר להם שאבא שלו, הגיעו הגרמנים, נכנסו לגטו, כבר לא היה שום ספרים. הספר היחיד שהיה זה היה שולחן ערוך יורד דעה. ואבא שלו למד איתו יורד דעה חלק ב', למד איתו מההתחלה עד הסוף. מסימן קוף יוד ב' זה מתחיל עד רש א', לומדים את כל זה אני יודע בעל פה. זה כבר משהו אחר. תפסו אותו ולקחו אותו איתם, באמת סידרו לו, לא יודע איך סידרו לו, אבל לקחו אותו איתם, והוא גדל והיה אחד מהדיינים הגדולים שהיה בבני ברק בבית דין של רב ניסים קרליץ, שיהיה בריא, והיה אב בית דין באשדוד. הוא נפטר לפני 6 שנים. חמיב היה רבי אברהם יצחק רוטשטיין, ככה היה נקרא.
הוא עלה מפולין בזמן מלחמת העולם השנייה, עלה לארץ ישראל, עלה לירושלים, ישב בירושלים, היה עם משפחה וילדים, והם סבלו חרפת רעב, חרפת רעב כפשוטו. ראה שאין ברירה, אמר אין ברירה, נעזוב את ירושלים, ירד ליפו, קנה חנות ביפו, חנות של בדים, של הריגים, וזה היה המקצוע שלו. למה לא דאגו לברוך לאוכל? עוד אחר כך הוא ינגן לנו מסכת שלמה. דניאל, אם אפשר לדאוג לברוך ל... ירד ליפו, וירד יפו, כמו יונה בן אמיתי, ירד ליפו, קנה חנות, וזה היה המסחר שלו. אבל היה לו עסק, תשמעו טוב, אני מסיים בשעתיים השלוש הקרובות. מאיר, אתה מחז איתי? אחר כך מבחן. היה לו עסק, הוא מוכר בחנות עד שעה 12. מ-12 עד 6 הוא נכנס לחדר, יושב ולומד. מ-12 עד 6 יושב ולומד 6 שעות, בשש שעות האלה תעלה לשמיים, תרד לירח, הוא לא פותח לך את הדלת, הוא לומד. זה היה העסק שלו. והיא היום, ולנצר, מה שמו וזכרו, גם התולעים שלו מתו כבר בקבר, היה לו איזה חתונה של הבת שלו, מלך מצרים, והוא שלח את העבדים שלו, את החמורים שלו, שיקנו לו פה הריגים, בדים, בשביל לתפור לכל המלכה, לחמורה, לכלבה, לכולם, לכולם שמו תקרא, לכולם לקנות בדים. שלח אותם, הגיעו לתל אביב, הגיעו לחנות של הרב רוטשטיין, בחרו, אמרו לו, תביא לנו מעבד הזה ככה וככה, מעבד הזה ככה וככה, מעבד הזה ככה וככה. שעתיים הם נמצאים אצלו בחנות. ברבע ל-12 המוכר אומר להם, כדאי שתזדרזו אם אתם רוצים מחיר. רוטשטיין בעל הבית, ב-12 הוא נועל את עצמו בחדר, הוא כבר לא, הוא לא התייחס אליכם. אז הם אומרים לנו, די דחילק, אנחנו קנינו פה 3/4 חנות בימים של אז, לפני 70 שנה. אתה יודע מה זה? זה העסקה שהוא עושה בשנה. ברור הרי שהוא יבוא על 4, גם אם זה יהיה 1, הוא יבוא. אני אמרתי את שלי, 10 ל-12, כדאי שתזדרזו, עוד 10 דקות הבן אדם הולך. בשעה 12 הרב רוטשטיין הלך, סגר את עצמו בדלת, וזהו, התחיל ללמוד. ברבע לאחד הם סיימו את העסקה. תעשה לנו חשבון. סלם את החשבון. מה, אין לנו מחיר? אני, אין לי סמכות לעשות מחיר. מחיר זה עד שעה 12, עם בעל הבית, אמרתי לכם, נו מה, תדפוק לו. הם קונים פה בסכום גדול מאוד, בימים ההם שלפני 70 שנה. הוא דופק, הוא לא עונה. דופק לו. רב אברום, רבי אברהם יצחק רוטשטיין קראו לו. תענה לי, הרי אתה מסודר פה עכשיו לשנה עם כל מה שהם קונים. תענה לי, תקבל כסף, תסגור את החנות לשנה, אתה מסודר. רק תפתח עכשיו את החנות. הוא לא פותח. אחרי 6 שעות, הוא פתח. והם לבינתיים אמרו לו, אדוני, אם אתה לא עושה מחיר, אנחנו קנינו פה סכום גדול, אנחנו עוזבים פה את החנות, עם כל הבדים שגזרת, עם כל ההפסדים, זה לא מעניין אותנו, שלום, מעסלם, הם אומרים. לך, הם הלכו. הם עזבו את החנות והם הלכו. והוא פתח את החנות, הדלת שלו, אחרי 6 שעות, והוא שומע מהשותף שלו, בטבחצ'ה כמוך, איפה השכל שלך? שנה שלמה יכלת להתפרנס מהסכום שהם השאירו פה. למה נעלת? אומר לו, אדוני, 6 שעות, זה לא מעניין אותי. אני נועל את החנות, לא יזוז. הסיפור לא נגמר. אחרי 3 ימים, כל החמורים האלה המצרים חזרו בחזרה לחנות שלו. הם אמרו שהם חרשו את ארץ ישראל בימים ההם לפי מושגים של אז, והם לא מצאו סחורה כמו של אז, כמו שהם מצאו אצלו, והם רוצים לפי מה שהם הרימו אז את המחיר אז, והם קנו ממנו את הסחורה לפי מה שהם הציעו אז את המחיר, ושילמו לו תבין ואת הכלין. והבן אדם זכה, הבן שלו היה מגיד שיעור גדול בישיבת נחלת משה, יש לו סדרה של ספרים על השס, נחלת משה, הרב עוזיאל משה רוטשטיין,
נחלת משה על השס, זה הבן שלו של רבי אברהם יצחק רוטשטיין, זכה לחתנים תלמידי חכמים מופלגים, הרב בן ציון פלמן שהיה, והרב שרייבר שהיה באשדוד, שני תלמידי חכמים, שני חתנים תלמידי חכמים, וזה הוא זכה בזכות העקביות, בזכות העמל שיש לו. יש לו פיתיון, נכון, הפרנסה יותר, ויש משהו ששווה יותר, יש תלמוד תורה כנגד כולם. תדע לך, הלימוד שאתה לומד זה שווה כנגד כולם. ברוך השם שזכינו שאנחנו מגיעים לפה ערב ערב, ברוך השם מעולם לא קרה, אני אומר והשם מעיד, מעולם לא קרה שהגעתי והדלת נעולה והאור חשוך, ברוך השם, מעולם לא קרה כזה דבר ולא יקרה. הודות לאנשים הנפלאים שנמצאים כאן, שמגיעים לפה ערב ערב במסירות, יעשו כפיים לעצמם, ערב ערב במסירות. ברוך השם, כה ייתן השם וכה יוסיף. ולא לחינם, תדעו לכם, זה לא קל לבוא כל ערב, יש אירועים, יש לפעמים כל מיני סידורים, ולעשות את השעה הזאת משמונה ורבע עד תשע ורבע, לעשות את השעה הזאת שזהו, זה חלק מהסדר יום הקבוע, וזהו, זה כמו שהשמש בלוח, הלוחות מעשה אלוקים המה, כתוב מתי החמה זורחת, יש גם שעה שהשיעור, זהו, זה לא יעזור. בלי זה הנשמה לא תעלה למעלה לשמיים למסור דין וחשבון. גם ברוך מאופקים מגיע לפה בימי רביעי, עושה השתדלות ומגיע. ברוך השם, השם עוזר לו, והוא מגיע. ברוך השם, זה לא קל, אבל השם עוזר, השם נותן כוח, קובע השם יחליפו כוח. אני רוצה לברך, והקדוש ברוך הוא יסכים לברכות האלו, בעזרת השם, דניאל איש חמודות, גם הערב, ברוך השם, אנחנו כולם יושבים פה, אוכלים, והוא נמצא בחוץ ומסדר לכולם את האוכל, כמו אברהם אבינו. כולם נמצאים באוהל, אוכלים, והוא הדואג למנות. הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבו לטובה ולברכה. וכל אשר יפנה ישכיל, וכל אשר יעשה יצליח. ונזכה בעזרת השם לראות בחופת בניו ובנותיו, בעזרת השם, בתוך בריאות ונחת ושמחה ואושר ואושר כל הימים. ואביאל מהמייסדים, בעזרת השם, מהדור כך כבר לפני שש שנים כמדומני, לא? מהדור הקודם, כן. מהנפילים אשר בארץ המה. תיגש לברוך, יש לו כבר שידוך בעזרת השם. הדמי שידוך. בעזרת השם, קדוש ברוך הוא מלא משאלות ליבו לטובה ולברכה. אני רוצה להזכיר לשבח את מיכאל, שבעזרת השם, קדוש ברוך הוא מלא משאלות ליבו לטובה ולברכה. יש לו פינה חמה בלב לכל מה שקשור למקום הזה. כל פעם שאני צריך משהו, שולחן וכיסאות, אל תחתום, לא צריך את החתימה שלך. זה בין כך חתימה פיקטיבית. מילא אם היה לך פנקס צ'קים. 94, ברוך השם. ברוך השם, עזוב, זה לא מס הכנסה, זה מס הוצאה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותו וייתן לו שמחה ונחת ובריאות, ויזכה עוד הרבה בשנים לבוא להשתתף איתנו בעזרת השם בשיעורים ובסיומים בעזרת השם. כאן המקום, אני רוצה לברך את גילי בעזרת השם, בעזרת השם, גילי כשמו כן הוא, גילי יגיל לוי צדיק, יזכה בעזרת השם להרבה שמחה בעזרת השם ונחת, יזכה בעזרת השם לראות נכדים וצאצאים עד 120. ובעזרת השם, עדר עדר לבדו, אפילו יעקב אבינו אמר, עדר עדר לבדו. תעשה איזה מחיצה, אתה ומוטי תשתתפו במחיצה, ככה שברוך לא... אני רוצה לברך את מאיר ויוסי, בעזרת השם, מי יעלה בהר השם? מי? מאיר ויוסי, בעזרת השם, שיזכו לבריאות ולנחת ושמחה, והקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, בכל אשר יפנו ישכילו, וכל אשר יעשו יצליחו, בעזרת השם, בעזרת השם יזכה לראות בחופת בניו ובנותיו, בעזרת השם. כאן המקום, בעזרת השם, אני רוצה להגיד לכם, זה שעת רצון גדולה בשמיים, ואני רוצה לברך את צבי שמגיע קבוע, והקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותו, ייתן לו נחת ושמחה
ואני רוצה שכולם יענו אחריי, יזכה בעזרת השם לרפואה שלמה לביתו אבישג חווה בת רחל. כולם יגידו אל נא רפא נא לה, אל נא רפא נא לה, אל נא רפא נא לה, וזכות התורה הקדושה תגן מעדה, והקדוש ברוך הוא ישלח לרפואה שלמה, ברנה בבריה ושסה גידיה, ועזרת השם יעמיד אותה ממיטת חוליה. הקדוש ברוך הוא יראה אותנו ניסים ונפלאות, ישועות ונחמות, ויזכו לראות בחופתה בעזרת השם. כאן המקום, בעזרת השם, אני רוצה לברך את יקיר, הבן יקיר לי, בעזרת השם, הוא הגיע מתחילת מסכת חגיגה, בעזרת השם השנה יהיה חגיגה גדולה, בעזרת השם החתונה שלו, יזכה להקים בית נאמן בישראל, והקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו בתוכם, בעזרת השם. ויתמר, שבת, אנחנו מתחילים עכשיו מסכת שבת, שבת זה מתחיל, שכירות בית תיפסק, ומהסוף להתחלה תקנה בית שלך בעזרת השם במושב כולם ביחד. אדירו יבנה ביתו, יבנה ביתו, ביתו בקרוב. אדירו יבנה ביתו, יבנה ביתו, ביתו בקרוב במהרה, לפני שנסיים מסכת שבת, אתם תראו, בקרוב במהרה, במהרה בימינו קרוב, כן בנה, כן בנה, נביתך בקרוב, כן בנה, כן בנה, בני ביתך בקרוב. איתמר יבנה ביתו, יבנה ביתו, ביתו בקרוב. אדירו יבנה ביתו, יבנה ביתו, ביתו בקרוב. ולצד ימין שלי ממיני מיכאל, אבל לצד ימין יותר מרדכי, מוטי שבת. אנחנו מתחילים מסכת שבת, ובעזרת השם שבת, הוא שבת, הוא שמו שבת, בעזרת השם. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותו, ויתן לו פרנסה בנחת ובשמחה, ורפואה שלמה, כולם יגידו רפואה שלמה לניסים בן סולטנה, אל נא רפא נא לו. אל נא רפא נא לו. אל נא רפא נא לו. ברא מזכה אבא, בזכות הזכויות, שהבן מגיע ומשתתף בשיעור קבוע, הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה למור אביו, ויקים אותו ממיטת חוליו בריא ושלם, ישלח לו רפואה שלמה ברמח אבריו ושסה גידיו, ובעזרת השם גם ברכות, איך אנחנו שולחים את רבי שלמה היקר, אהוב ליבנו, שגם כשהוא נוסע על הצפון הוא אומר אני מסובב הכל בשביל להגיע לפה בשמונה ורבע. איך הידיים שלכם לא נמחאות לבד? אני צריך להגיד כפיים. בעזרת השם יזכה לשמוח בחופת נכדיו ונכדותיו. והקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה. ויתמיד בריאותו. הוא ורעייתו וכל בני ביתו, ואתה שלום וביתך שלום. וכל אשר לך שלום. וישלח בריאות התנה ורפואה שלמה לאמו, השם צברסה, צברסה בת בת של ביה, רפואת הנפש ורפואת הגוף ואריכות ימים ושנים בעזרת השם. וניסן בעזרת השם שיזכה בעזרת השם לישועות גדולות השנה בעזרת השם, לקנייה, לקנות בית בעזרת השם, לנחת, להפסיק לדאוג, הכל דמיונות בעזרת השם, להגיע לבוא הכל דמיון, הכל עולם התוהו. הקדוש ברוך הוא יתמיד את השמחה, ואתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום. מספיק לזכור בית, הגיע הזמן לקנות בעזרת השם בנחת בלי משכנתה, רק שאתה לא צריך את פנחס, רק שאתה מאמין. אם אתה מאמין זה יהיה בעזרת השם, גם מה שנראה לנו בלי איך, מה יפלא מהשם דבר? דיברנו מקודם, עזרי מהם השם עושה שמיים וארץ. הקדוש ברוך הוא הכל יכול, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ממך לטובה ולברכה.
רפאל היקר, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח לך רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף ואריכות ימים ושנים עוד רבות בשנים בעזרת השם, ותשמח בחופת הילדים שלך בעזרת השם, ויוסיף לך עוד בעזרת השם בנים ובנות צדיקים לעבודתו יתברך, וצבי היקר בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימלא בשלום תמך לטובה ולברכה, תשמח בחופת הבנות בעזרת השם בקרוב בעזרת השם, ותדע שגם כשאתה עושה חופות דניאל פה בשיעור, אחרי השיעור הוא הולך. ואברהם היקר בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימלא בשלום תמך לטובה ולברכה, בכל אשר תפנה תשכיל וכל אשר תעשה תצליח. בעזרת השם לקדוש ברוך הוא לא חסר פרנסה, גם אם לאנשים המזגנים מסודרים לך יהיה פרנסה, אל תדאג בעזרת השם, פרנסה תרדוף אחריך בעזרת השם. מתחילים מסכת שבת וזהו, זה הזמן עכשיו לבוא, השבת משפיעה שפע של ברכה תמיד, שבת ראשי תיבות שפע ברכה תמיד, מי שבא ולומד מסכת שבת בעזרת השם יהיה לו שפע של ברכה, הוא יפסיק לדאוג, זהו, אין דאגות של פרנסה, אין דאגות של בריאות, כלום, הכל שטויות. בעזרת השם, ויהפוך השם אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי אהבך השם אלוהיך. כשהשם אוהב מישהו, זהו, אין, יש לי פריבילגיות, יש לי פרוטקציות שם למעלה, הכל מסודר. וחי היקר, מים המצטנע, שם את הראש, כדי בעזרת השם, תשמח מחופות הילדים בקרוב, בעזרת השם, בבריאות, בנחת, בשמחה בעזרת השם. ויוסי היקר, השם ישמור אותך וישלח לך רפואה שלמה ובריאות איתנה ושמחה עד בלי די, גם אם מוטי לפעמים מעצבן אותך קצת תבין אותו. ורונן היקר, רונן גימטריית דבש, לא רק בראש השנה, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימלא משלו תמחה לטובה ולברכה, ייתן לך פרנסה בנחת ושמחה, ובעזרת השם יסדר לך שכל העניינים מסביב יסתדרו ותוכל לבוא לשיעור קבוע כמו לפני שש שנים, אתה מהמייסדים, יש לך זכויות יוצרים במקום הזה, אתה יודע מיכאל, הוא יש לו זכויות פה במקום, כותלי בית המדרש יוכיחו. ובן ציון היקר שממש משמח את הלב עם השאלות שלו וההשתתפות שלו כל הערב, אתם חושבים זה קל להגיע ככה, יש ילדים קטנים, אנחנו ברוך השם יש כבר אנשים ילדים גדולים, אבל יש ילדים קטנים בבית בני שנה שנתיים, יש תאומים, הוא ויתמר עוזים את הילדים, תדעו לכם הרבה ברכות האישה מקבלת גם בערב הזה, תמסרו להם שם בבית בזכות המסירות נפש הזאת שהאישה שולחת את הבעל, שולחת בשביל שיבוא וילמד תורה, בזכות זה היא מקבלת עולם הבא, זה הזכויות של האישה. ויהודה הצדיק, יהודה היקר, שם כבר, אני יודע שאנחנו כבר עוד מעט חצות לילה, אבל אין מה לעשות, אבל צריך חייבים לברך, יהודה היקר, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, ויראה ישועות גדולות, ולא יצטרך לרופאים. יהודה, לא צריך לרופאים. יש השם, רופא רחמן ונאמן. רופא רחמן ונאמן. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לרגליים, וברגליים בעזרת השם, לבוא ברגליים לשיעור. שכר פסיעות ורפואה בעזרת השם ובריאות. ויזכה בעזרת השם, הגיע הזמן, עת הזמיר הגיע. בעזרת השם יזכה לחופות בעזרת השם. וחי הצדיק היקר, הצדיק היקר, הצדיק היקר, הצדיק היקר.